חשבת, הרווחת. לא משנה אם זה באמירה, בדיבור עם מישהו, אם זה בהתייעצות, אם זה לא משנה במה. התבדקת את העניין טוב, יש לך סיכוי גדול להצליח. לא בדקת, יש לך את כל הסיכויים ליפול ולהפסיד. וזה חבל. רבותיי, לא למהר בשום עסקה. שימו לב, אנשים הולכים עושים עסקאות, הוא לא מבין לקרוא חוזה. אתה חותם? אתה מבין בחוזים? מה, זה נראה חוזה טוב. קראת את האותיות הקטנות? הקטנות האלה הולכות לעשות אותך כזה קטן. אתה מבין בעורך דין? לא. לך לעורך דין, תן לו לקרוא, אגיד לך, בואי נה, זה החוזה הכי גרוע שראיתי בעולם. למה? לי נראה חוזה טוב. מה אתה מבין בלקרוא חוזים? מה, אתה עורך דין? אתה לא עורך דין, תן למישהו מומחה להגיד לך את חוות דעתו. וכן על זה הדרך, רבותיי, זה בכל שלב ושלב בחיים. אתה הולך לעשות עסקה כזו או עסקה אחרת, הולך לקנות, אומר לך, תשמע, פה זה עסקה לקנות את הריהוט לבית הכי טובה. סוף אתה רואה שזו עסקה שבאמת הכי טובה הייתה למי? לזה שמכר לך. נראה, זה לא היה כל כך עסקה טובה. ובדרך כלל מי שאומר לך, זה מחיר רק בשבילך, דע לך, זה בדרך כלל פי שתיים. בשבילך, שלי. למה אם לא הייתי רואה אותך כזה פרייר, לא הייתי יכול להשחיל לך ככה. אבל זה בשבילך. הוא ילביש לך את זה על הכובע כמו שצריך. מה אתה מאמין לכל שטות? בדקת? עשית סקר שווקים? תבדוק את עצמך, אל תהיה פרייר. לזה אני אומר בוודאות, אל תהיה פרייר. אל תיפול לרשת של אלה שתומדים לך רשתות. שאנשים. בצר להם, בצר להם, מה הם הולכים? עושים יותר צר להם. במקום לברוח מהצרה, הוא נכנס לצרה. הוא צריך דחוף כסף, אז הוא הולך לקחת מהשוק האפור. אח שלי, הולכים להיות לך חיים אפורים כמו שלא חלמת בחיים שלך. מה אני אעשה? לא היה לי ברירה. לא היה לך ברירה? אתה הולך להרוג את עצמך. בוא הנה, הם באים לך עם נשק מתחת לבית. המחירים שיעלו שם בריביות, אתה לא תעמוד בזה בחלומות בלילה. וגם אם תעמוד אתה תפסיד ים של כסף. מה אתה עושה שטויות? מה הקשקוש הזה? אתה עובר על איסור דאורייתא. למה אתה מתעסק בשטויות הללו? לא ראיתי אחד שנכנס לשוק האפור ויצא בריא. לא ראיתי אחד. למה אתה נכנס?